סוכה דף נ"ו, דף האחרון במסכת סוכה, מתחילים בעזרת השם, דף נ"ה עמוד ב' במשנה למטה. אנחנו חיים בין הרבה יהודים, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים סביבנו. אנחנו יוצאים לפעמים למקומות, רואים כל כך הרבה יהודים שלצערנו הרב רחוקים מתורה ומצוות, לא מספיק מקיימים, לא מספיק שומרים. ואנחנו כל כך מתאמצים, דביקים בקדוש ברוך הוא. לא קל לנו. אנחנו מקריבים הרבה בשביל להיות קרובים ולמלא את רצונו של המלך העליון. והרבה פעמים מתגנבת לליבנו מחשבה. הרי הרבה מליצים זכות ומליצים יושר יש לכל אותם תינוקות שנשבו, כמו שקוראים להם, שהם רחוקים מתורה ומצוות. מדברים עליהם שהם לא אשמים והם לא קיבלו חינוך ואין כל כך את הגילוי שכינה כמו שהיה בזמן בית המקדש ויש הרבה דברים להליץ עליהם יושר וזה ממש נכון גם, באמת יש עליהם הרבה מליצת יושר והרבה מליצת זכות אבל אנחנו כל כך מתאמצים, כל כך מתייגעים, אמנם יש לנו תענוג בעבודת השם אבל יש הרבה דברים שאנחנו מוותרים עליהם בשביל לעשות רצון השם יתברך. האם מישהו מעריך? האם נקבל איזשהו שכר מיוחד? או שכשנגיע לעולם הבא יגידו לנו, בסדר, קיימתם תורה ומצוות כי גדלתם בבית כזה, כי אתם הבנתם שכך צריך, אבל את אותו שכר ניתן לכולם גם לאלה שלא שמרו תורה ומצוות? הנביא אומר בספר יחזקאל, פרק מ"ב, פסוק ט"ו הוא מדבר על תקופה קשה מאוד, שגם אז היו הרבה יהודים שעבדו עבודה זרה, וקומץ מעם ישראל שנשארו דבוקים בקדוש ברוך הוא, ועבדו את השם במסירות נפש בלי לוותר. אחר כך הגיע הקדוש ברוך הוא ואומר, בסדר, עם ישראל עבדו עבודה זרה, כל אלה שעבדו עבודה זרה, אני לא רוצה יותר. שהם יעבדו אצלי על גבי המזבח. כל הכהנים שעבדו עבודה זרה, גם אם אפשר להליץ עליהם זכות, אני לא רוצה שהם יעבדו ויהיו על גבי המזבח. אבל אותם כהנים, אומר הפסוק, והכהנים הלוויים בני צדוק, אשר שמרו את משמרת מקדשי, ביטאות ישראל מעלי, גם כשהיה הרבה אחינו הטועים, ביטאות ישראל מעליי והם בכל זאת שמרו את משמרת מקדשי המה רק הם יקרבו אליי לשורתני ועמדו לפניי להקריב לי חלב ודם נאום השם אלוקים אני מעריך את זה שהם יתאמצו כל כך רק הם יזכו לעלות על גבי המזבח להקריב קורבנות והכהנים הלוויים בני צדוק, קודם כל מי זה אותו צדוק? רש"י שם כותב, הוא היה כהן גדול ראשון בב, בב, בבית מקדש ראשון, שבנה שלמה המלך, ולכן אותם כהנים ששמרו את משמרת מקדשי, כמו שאומר עליהם הקדוש ברוך הוא, נקראו על שמו של אותו, אותו צדוק, אותו כהן גדול ראשון. אבל הפסוק קורא להם והכוהנים הלוויים. מה זאת אומרת הלוויים? הם כהנים לא? יש כהנים ויש לוויים. מה זאת אומרת שהפסוק קורא להם והכהנים הלוויים? במסכת חולין דף כ"ד אומר רבי יהושע בן לוי, זה לא המקום היחיד שהכהנים נקראים לוויים. יש 24 מקומות שבהם הכהנים נקראים לוויים. וילבו אליך וישרתוך, כך כתוב. לוויים זה מלשון שמשים, שמשרתים בבית השם. הכהנים נקראים לוויים. אז זה אחד מהעשרים וארבע מקומות. יש מקום נוסף. הפסוק אומר, וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם. הוא בא בכל אהבת נפשו אל המקום אשר יבחר השם. מי זה אותו לוי? וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם, הוא בא בכל אהבת נפשו אל המקום אשר יבחר השם, ובהמשך כתוב ושרת, שהוא משרת בבית המקדש. לא יכול להיות שזה לוי באמת, אלא גם כאן הכוונה שזה כהנים, שהכהנים יש להם את האפשרות לבוא מתי שהם רוצים להקריב קורבנות בבית המקדש. מצד שני הפסוק בהמשך אומר שחלק כחלק יאכלו לבד ממקריו על האבות, אמרה בהמשך תדרוש, שזה מלשון מכירה של האבות, מה שמכרו האבות זה לזה, מה שעשו התנאי האבות זה לזה, שהכוהנים ביניהם עשו תנאי. יש לנו 24 משפחות כל משפחה הולכת לעבוד בבית המקדש שבוע אחד והם יקבלו גם את מתנות הכהונה בבית המקדש באותו השבוע. אני בשבתי עובד ואתה עובד בשבתך. אבל יש זמן שבו הפסוק אומר כמו שקראנו וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשור הוא גר שם הוא בא בכל עבד נפשו אל המקום אשר יבחר השם. יש זמן שבו הכהן כל הכהנים, מכל ה-24 משמרות, באים לבית המקדש לעבוד את העבודה. מתי? אומרת, אומרת המשנה, בשלושה פרקים בשנה. שלושה רגלים, חג הפסח, חג השבועות וחג הסוכות. אז היו כל משמרות שוות. כולם היו באים לעבוד בבית המקדש. אבל יש באותו שבוע של החג, של הרגל, גם את המשמר שזמנו כעת קבוע. 24 משמרות, 24 משמרות שצריכים לעבוד בבית המקדש, כל משמר עובד שבוע. עכשיו, הגיע משמר ראשון, יו יריב הוא נקרא, אחרי זה יו ידע וכולי, כל אחד לפי הסדר של המשמרות. עכשיו הגיע חג הסוכות, המשמר שזמנו קבוע מגיע לבית המקדש, והנה... כל בית המקדש מלא בכהנים מכל המשמרות. רגע, אבל זה השבוע המשמרה שלי. כשהיית שבוע שעבר לא הפרעתי לך. אז מה, עכשיו בחג הסוכות כולם הולכים לחלוק בעבודה? לא. יש עבודות שכל המשמרות חולקות בהן, ויש את העבודות שרק משמר שזמנו, השבוע הזה, שזמנו קבוע, רק הוא עושה את העבודה הזו. מה העבודות שמקבלים כל המשמרות שבאים לרגל? בהימורי הרגלים, קורבנות מיוחדים של הרגל, של החג. אם יש את הקורבנות של חג הסוכות לדוגמה, את המוספים של חג הסוכות, יש קורבנות שיהודים עלו לרגל, מביאים את הקורבן, חגיגה, עולת ראייה, קורבנות מיוחדים של הרגל. הקורבנות האלה עושים כל המשמרות. וכן, בחילוק לחם הפנים. בתוך ההיכל היה השולחן שהיו עליו 12 לחמים, מבורכים. היה אפשר לאכול ממנו בקושי כמו קטנית קטנה ולהיות מזה שבע. היה לחם מאוד מבורך. בדרך כלל, המשנה אומרת, המשנה הבאה, המשנה האחרונה במסכת שלנו, אומרת שכל פעם בשבת זה היה הזמן של חילופי משמרות. בשבוע שעבר עמדה משמרה אחת, והשבוע הזה באה המש... לעבוד המשמרה האחרת. בשבת זה הזמן שמתחלפים. קורבן תמיד של שחר. את העבודות הראשונות אנחנו נראה תכף את החלוקה המדויקת, את העבודות של תחילת היום עשו המשמר היוצא, זה שהיה שבוע שעבר, ואת העבודות של סוף שבת עובדים, כבר המשמר הנכנס, אלה שאמורים לעבוד בשבוע הבא, והם היו מתחלפים, ולכן בשבת, אז זה גם היו מחלקים את הלחם הפנים המיוחד, והיו מחלקים את זה בין שתי המשמרות האלה. אבל, כשהיה שבת ברגל, היו מחלקים את הלחם הפנים בין כל 24 המשמרות של הכהנים. בחג העצרת, בחג השבועות, חוץ מלחם הפנים, היו מביאים גם כן את הלחמים שנקראים שתי הלחם. זה היה שני לחמים שהם היו חמץ, הלחם הפנים היו עשויים כמו מצה, היה אסור לתת להם להחמיץ, היה צריך לפות אותם מהר, לפני שמספיקים להחמיץ. אבל את שתי הלחם שהיו מניפים בחג השבועות, היו עושים חמץ. וגם מלחם הפנים וגם משתי הלחם היו נותנים חלק לכל הכוהנים אבל אסור לחלק שכהן אחד אומר לחברות שמע אני מקבל חלק יותר גדול בלחם הפנים ואתה תקבל חלק, את החלק שלי בשתי הלחם אין דבר כזה כל כהן צריך לקבל גם חלק בלחם הפנים וגם חלק בשתי הלחם ולכן אומר לו זה שמחלק בזמן החלוקה היי לך מצה כך חתיכה מלחם הפנים שהייתה עשויה מצה ולא החמיצה, החמיצה לך חמץ כך גם חתיכה אחת משתי הלחם שהוא היה עשוי חמץ כדי שלא יהיה מצב כזה שאחד יקבל חתיכה גדולה מלחם הפנים במקום חתיכה נוספת גם משתי הלחם. אלא צריכים לקבל גם משתי הלחם וגם מלחם הפנים. לא חולקים קורבן כנגד קורבן. עד כאן דיברנו את הדברים שקיבלו כל ה-24 משמרות שבאו לעבוד בח בחגים כאן המשנה מדברת על העבודות המיוחדות לאותו משמר שזה השבוע שלו, חבריא, מה באתם פה? באתם פה לבית המקדש, זה השבוע שלנו עכשיו. שבוע שעבר היה את המשמר השבוע שעבר, עכשיו זה המשמר השלנו, תן לנו לעבוד. בסדר, מה שאני עשיתי שבוע שעבר אתם תעשו גם השבוע, מה? אני, אנחנו עשינו את העבודות הרגילות של כל יום. לא היה חג שבוע שעבר, שבוע שעבר היה ימות החול, עשינו את הקורבנות של ימות החול. אתם השבוע הזה של החג, את הקורבנות של ימות החול אתם גם כן תעשו. נשמר שזמנו קבוע הוא מקריב את התמידים קורבן תמיד שמקריבים כל יום גם בימות החול כבש אחד בבוקר כבש אחד בין הערביים זה רק משמר שזמנו קבוע עושה וכן כל מיני נדרים ונדבות שאנשים חייבים לתת בבית המקדש שזה לא קשור לחג אדם היה לו איזה נס מביא קורבן תודה סתם בן אדם מעריך את הקדוש ברוך הוא מביא קורבן שלמים את הדברים האלה שלא מביאים בגלל הרגל עושים המשמר שזמנו קבוע הם מקריבים וכן שאר קורבנות הציבור שלא קשורים לרגל והגמרא תבהר מה זה בא לרבות וכן הוא מקריב את הכל מה זה הכל גם את זה הגמרא תגיד מה המשנה באה לרבות בכל אופן כל דבר כל קורבן שלא קשור לחג עושים רק המשמרה שעובדת באותה שבוע אבל קורבנות שקשורות לחג עושים כל המשמרות ביחד וכמובן מה שהכהן עובד הוא גם אוכל וגם מקבל את המתנות כהונה שבו. קורבן שהוא הקריב, הוא מקבל את החלק של הקורבן שניתן לכוהנים. אז אם כן, מה שכל המשמרות עושות, הם מקבלים את החלק גם כן מכל אותם הקורבנות. ומה שעושה משמר של זמנו קבוע, הוא מקבל גם את המתנות כהונה של אותם קורבנות שרק הוא יכול להקריב. אמרנו שכל המשמרות ביחד שוות בהימורי הרגלים. הגמרא הבינה בהתחלה שזה הכוונה למה שנקרא בכל הש"ס הימורים. מה זה הימורים? הימורים זה החלק מלשון את השם האמרת היום, גידלת, את החלקים המיוחדים של הקורבן. קורבן, החלק הכי מיוחד שבו זה החלק שמקטירים על גבי המזבח. קורבן, יש את החלקים שמקטירים על גבי המזבח. מה את זה נותנים לכהנים? רק שוות? הימורי הרגלים של גבוה נינו. מקריבים את זה, מקטירים את זה על גבי האש של המערכה במזבח. מה רב חיסדא? זה לא הכוונה להימורים. זה הכוהנים אולי מקריבים, אבל הם לא מקבלים את ההימורים. מה הם מקבלים? את מה שאמור ברגלים. קורבנות שבאים מחמת הרגל, כל המשמרות מקריבות את הקורבנות האלה, והם גם מקבלים את החלקים שבזה. אז אם יש קורבנות שמקבלים מהם בשר, כמו קורבנות חגיגה, שהם קורבן שלמים, שיש גם בשר שנאכל ממנו לכוהנים, שזה אחזה ושוק, אז את זה יקבלו כל המשמרות ביחד מהקורבנות חגיגה קשורים לחג. ועולת ראייה ועולות שמקריבים לקורבנות המוספים שכל הבשר מקטירים על גבי המזבח אז הכהנים יקבלו את האורות זה מה שהכוונה הימורי הרגלים הכהנים של כל המשמרות עובדים יחד ומקריבים יחד את הקורבנות שקשור... שקשורות לרגל ולכן הם גם ביחד מקבלים את החלקים שניתנים של... לכהנים מאותם קורבנות מביאה הגמרא את המקור איפה אנחנו לומדים שכל הכוהנים עובדים יחד בשלושה הרגלים, כל המשמרות, וגם הם מקבלים את החלק מהקורבנות של אותם הרגלים? תנו רבנן, מניין אנחנו, אנחנו לומדים שכל 24 המשמרות שוות בהימורי הרגלים? שקורבנות שקשורות לשלושה הרגלים, כל המשמרות ביחד מקריבים את הקורבנות האלה וגם מקבלים חלק מהקורבנות האלה. תלמוד לומר, הפסוק שהזכרנו קודם, וכי יבוא הלוי, שזה אחד מ-24 מקומות שהכוהנים נקראים לוויים, מאחד שעריך, מכל ישראל אשר הוא גר שם, הוא בא בכל עוות נפשו ושירת. הוא יכול לבוא מתי שהוא רוצה, לשרת בקודש. אז מכיוון שהכוהן זוכה לשרת, הוא גם זוכה לקבל את החלקים של הקורבן, את מתנות הכהונה. יכול אף בשאר ימות השנה, כן? אולי אתה יכול לחשוב שהכהן יכול לבוא מתי שהוא רוצה, לבוא להקריב קורבנות בבית המקדש? תלמוד לומר, מאחד שעריך. איך הולך הפסוק? וכי יבוא הלוי מאחד שעריך. אז הפירוש הפשוט, הוא יבוא מאחד הערים. אבל הגמרא דורשת. לא אמרתי שהוא יכול לבוא ולהקריב מתי שהוא רוצה, אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד, בשערי העיר ירושלים, בבית המקדש. באותו זמן, בשלושה הרגלים, כל המשמרות יחד מקבצים להקריב קורבנות בבית המקדש. ואז הכוהנים כולם באים בכל עוות נפשם להקריב את הקורבנות. ומקבלים גם את החלקים של הקורבן. למדנו במשנה שכל המשמרות שוות, בחילוק לחם הפנים וכולי. זאת אומרת שכל ה-24 משמרות, כל הכוהנים באים לבית המקדש בשלושה הרגלים, ובשבת שחלה בתוך השלושה הרגלים, כל הכוהנים מקבלים חלק מלחם הפנים, למרות שהם לא עושים עבודה מלחם הפנים. בכל זאת הם מקבלים חלק, חתיכה מהלחם המיוחד והמבורך הזה של לחם הפנים. תנו רבנן, מניין שכל המשמרות שוות בחילוק לחם הפנים? תלמוד לומר, פסוק בהמשך. חלק כחלק יאכלו, אותם הכוהנים, לבד ממקריו על האבות. מה פירוש? חלק כחלק יאכלו, כחלק העבודה, כמו שמחלקים את הקורבנות לכל הכוהנים יחד בשלושת בשלוש הר... הרגלים. הוא בא בכל אהבת נפשו. כל הכהנים משרתים יחד ועושים את העבודה בשלושה רגלים, כך חלק האכילה. כך גם מחלקים לכולם מהחלק האכילה של הקורבנות. עכשיו, אם מדברים פה על הקורבנות, שהכהנים שעושים את העבודה בקורבן גם מקבלים את החלק של האכילה שבו, מהי אכילה? אלה מאכילה דקורבנות? מעטם נפקא. זה כבר פסוק אחר שאומר שהכהן שעושה את העבודה מקבל את החלק של הקורבן שהוא עשה באותה עבודה. העבודה. הפסוק אומר לכהן המקריב אותה לא תהיה, הוא מקבל את החלקים של הקורבן. אלא מה הפסוק בא לרבות כחלק העבודה כך חלק האכילה. זאת אומרת שיש חלק מסוים של אכילה, כמו שהפסוק אומר חלק, כחלק יאכלו, יש חלק של אכילה מסוים שרק שמקבלים הכוהנים שכרגע עובדים בבית המקדש וכמו שיש להם חלק בעבודה ככה גם יש להם חלק באותה אכילה זה לא הכוונה לבשר של הקורבן שאותם קורבנות הם הקריבו זה כבר יש פסוק אחר שאומר שהם מקבלים איזה סוג של אכילה הם מקבלים בגלל שהם כעת עובדים כולם יחד פה בבית המקדש? אלא לחם הפנים הכוונה ללחם הפנים שמכיוון שכל המשמרות שוות בשלושה רגלים ועובדים בבית המקדש הם גם שווים לקבל חלק בלחם הפנים. יכול, מהפסוק הזה אולי היית לומד, אף בחובות הבאות שלא מחמת הרגל ברגל, אתה היית סבור לומר, תשמע, הפסוק אומר, זמן מסוים שכל המשמרות באים בכל עוות נפשם, כי זה באחד שעריך, כולם נמצאים בשער אחד בירושלים, יכולים להקריב קורבנות בבית המקדש. הייתי, הייתי אומר, תשמע, כל הקורבנות הם יכולים להקריב כל המשמרות, גם קורבנות תמיד וגם נדרים ונדבות. תלמוד לומר, אחרי שכתוב חלק כחלק יאכל, הוא אומר את התורה, לבד ממקריו על האבות. מה הפירוש? לבד ממה שמכרו האבות זה לזה. מכרו זה מלשון תנאי, יתנו. מה שיתנו אבות המשמרות, זה הרי כל משמרה, יש ראש משפחה. כל משמרה זה משפחה מורחבת של כהנים. ובכל אחד מהם יש את אבי המשפחה של הכוהנים האלה, יש יהוי יריב ויהוי הדה, כל הנכדים שם הם עובדים באותה משמרה. אהבות ייתנו ביניהם, מה האבות עשו תנאי ביניהם, כביכול מכרו זה לזה, הם עשו ביניהם תנאי. אני עובד בשבתי בשבוע שלי, אני גם מקבל את החלקים של הקורבן בשבוע שלי. ואתה עובד בשבתך, אתה תקבל את החלק של הקורבנות של השבוע שלך. ולכן הקורבנות שקשורים לימות החול, או הקורבנות שקשורים לכל השנה, זה רק המשמר עובד, ורק המשמר גם מקבל חלק בזה. אבל הקורבנות המיוחדות של הרגלים, כל המשמרות שוות בהם, וגם מקבלים בהם חלק. במשנה למדנו, שבחג השבועות, בנוסף ללחם הפנים, היו גם מחלקים שתי הלחם, שהיו לחמים מיוחדים של חג השבועות. ואז המחלק היה אומר, אי לך, מצא, אילך חמץ. מה הסדר? קודם לחם הפנים שהוא מצא, לחם הפנים הרי היו מביאים כל שבוע, קודם כל לחם הפנים, ואחר כך אמרו אילך מצא שזה שתי הלחם שהם מביאים בחג השבועות. אז זאת אומרת מקדימים פה קודם כל את הדבר התדיר, שיש לו תדירות של כל שבוע, למרות שהדבר השני השתי הלחם זה, זה, זה משהו שהוא עיקר המועד, זה חיוב של היום. תכף השתי הלחם זה משהו מיוחד של חג השבועות, אני מעדיף תדיר לפני דבר שהוא חיוב של היום. אז הגמרא פותחת פה בדיון שמביאה עוד שתי דוגמאות שנראות דומות לגמרי לנושא הזה, שיש לנו מצד אחד את הדבר שהוא בתדירות גבוהה יותר, מצד שני יש את הדבר שהוא כרגע חיוב של אותו יום. דוגמה הראשונה, המקרה הראשון זה הסוכה. אדם שיושב בסוכה, בחג הסוכות, יש שתי ברכות שהוא מברך. לישב בסוכה וביום הראשון, בסעודה הראשונה אדם מברך שהחיינו. מה, מה פה חיוב היום? לישב בסוכה. מה תדיר יותר, מה בתדירות יותר גבוהה, איזה ברכה? שהחיינו זה הרבה יותר בתדירות, זה לא רק בחג הסוכות. מברכים את הברכה הזאת. אז גם כאן יש את אותו נידון, בעצם על מה אני מקדים? קודם את חיובו של היום, או קודם את הדבר התדיר? עכשיו יש דוגמה שלישית, זה כשבאים לעשות קידוש בליל שבת. יש לנו ברכת היום, מקדש השבת, ויש לנו את הברכה של בורא פרי הגפן, או בורא פרי הגפן, שזה דבר תדיר יותר, שאפשר לברך אותו לא בדווקא בשבת. גם פה, חיוב של היום זה קידוש היום, ושחיינו זה דבר יותר תדיר. הבורא פרי הגפן זה דבר יותר תדיר. מה נקדים? לכאורה, בשנה שלנו נראה שמקדימים קודם כל את הדבר התדיר. בואו נראה, נתמר. כשבאים לשבת בסוכה בלילה הראשון של חג הסוכות, ובאים לברך להישב בסוכה ושהחיינו, איזה ברכה מברכים קודם? רב אמר קודם להישב בסוכה, ואחר כך שהחיינו, אחר כך ברכת זמן. לעומת זאת רב הבר בר חנה אמר. קודם מברך ברכת זמן, ברכת שהחיינו, ורק אחר כך מברך ברכת להישב בסוכה. במה הוויכוח? רב אמר, סוכה ואחר כך זמן, חיוב הדיום מעדיף. החיוב של היום קודם, לכן קודם להישב בסוכה. לעומת זאת, רבא ברבר חנה חולק עליו. הוא אמר, דווקא ברכת זמן קודמת, ורק אחר כך ברכת להישב בסוכה. למה? כי הכלל הוא, שיש לי דבר תדיר, שבא בתדירות גבוהה, ודבר שאינו תדיר, הוא בא לעיתים נדירות, תדיר קודם שהחיינו נוהגת בכל הרגלים, להישב בסוכה, נוהגת בחג הסוכות, אז תדיר קודם. אומרת הגמרא, לימה, אולי נאמר, רב ש, שחיוב היום קודם אצלו לדבר תדיר, ורב ורבא ברברכנה שהוא סובר שהדבר התדיר קודם לחיוב היום, לימה רב ורב ורבא ברברכנה בפלוגתא דבית שמאי ובית הלל כמפלגי. נאמר שהם חולקים בוויכוח של בית שמאי ובית הלל לעניין קידוש בליל שבת. איתנו רבנן, הדברים שיש ויכוח בין בית שמאי ולבין בית הלל בהלכות שנוגעות לסעודה. בית שמאי אומרים, כשאתה בא לעשות קידוש לפני הסעודה, בליל שבת, מברך קודם כל על היום, מקדש השבת, ורק אחר כך מברך בורא פרי הגפן על היין. ובית הלל אומרים, בדיוק להפך, קודם מברך על היין, כמו שאנחנו נוהגים לעשות, ורק אחר כך מברך על היום. בית שמאי אומרים, מה הסיבה שלפי דעתנו מברכים קודם על היום? יש לנו שתי סיבות, למה מברך על היום ורק אחר כך מברך על היום. קודם כל, שהיום הוא זה שגורם ליין שיבוא. כי בעצם למה הבאת יין? כי אתה בא לעשות קידוש היום, נכון? זאת אומרת, מה שהעיקר פה זה היום. בשביל זה מביאים יין. אז קודם כל תברך את היום. הקידוש הוא העיקר, לכן הוא צריך לברך עליו קודם. זה טעם אחד. טעם נוסף, למה צריך קודם כל לברך על היום? כי מי קודם כל הגיע? קודם כל נכנסה השבת ורק אחר כך הבאנו יין. וכבר קידש היום ועדיין יין לא בא. כי הרי החיוב לעשות קידוש חל מיד כשנכנס השבת. לעומת זאת, לברך על היין, החיוב חל רק מתי שהבאנו את היין. לכן קודם כל מברכים על היום ורק אחר כך על היין. בית הילל הם חולקים. הם אומרים, קודם מברך על היין ורק אחר כך מברך על היום. גם הם מביאים שתי טעמים. טעם ראשון, ש... היין הוא זה שגורם לקידוש השתיאמר. מה הפירוש? מסביר התוספות ריד. הרי אם לא היה יין לא הייתי מקדש, לא הייתי עושה קידוש. מה עושה אדם שאין לו יין? אז הוא עושה קידוש על הפת. בסדר, אבל אם אין לו לא יין ולא פת, אגב על הלחם אפשר לעשות קידוש רק בליל שבת, לא בשבת בבוקר, זה צריך לדעת. אם אדם אין לו בליל שבת יין, יכול לעשות קידוש על החלות. מברך המוציא לחם מן הארץ, אחר כך אשר קדישנו מצוותיו ורצה בנו וכולי. אז אם כן, היין או, או הלחם הוא זה שגורם שאני אברך ברכת הקידוש. כי אם לא היה לי יין, לא הייתי עושה קידוש. לכן, מי קודם? ברכת היין. מבקשי התוספות ריד, הרי החיוב לקדש על היין, אומרים הראשונים שזה רק מדרבנן. כי מהתורה, מה שכתוב, זכור את יום השבת לקדשו, ולקדש את השבת, להזכיר את קדושת השבת ולברך ברכת השבת, מהתורה מספיק לקדש בדברים, לומר, ואנחנו הרי כבר מקדשים את השבת בתפילה, אנחנו מברכים מקדש השבת בתפילת ליל שבת. אז אם כן, כשאנחנו באים לקחת בליל שבת לעשות קידוש על הכוס, אם אין לנו יין אנחנו לא נעשה קידוש, לא נברך את הברכה הזאת של הקידוש אם אין לנו יין. אז בזכות היין מברכים את הברכה של הקידוש, אז בוודאי שהברכה של היין צריכה להיות קודמת לברכת הקידוש. ואותם, דבר אחר, מה תדיר יותר? מה יותר בתדירות? ברכת היין היא הרבה יותר תדירה, ברכת היום אינה תדירה. זה רק בליל שבת. תדיר ושאינו תדיר, מה קודם? תדיר קודם. אולי לימה, בוא נאמר, רב שלפי דעתו מקדימים את הברכה שהוא אי חיוב של היום, דאמר כבית שמאי. שהם סוברים שכו... שגם מברכים קודם מקדש השבת ורק אחר כך בורא פרי הגפן כמו שרב אמר שמברכים קודם לישב בסוכה ורק אחר כך שהחיינו ורב אברברכנה שסובר שקודם מקדימים את הברכה התדירה ולכן קודם כל מברכים שהחיינו הוא דאמר כבית הלל שגם הם אומרים שקודם כל מברכים את הברכה התדירה בורא פרי הגפן אמר לך רב לא, הוויכוח שלי ורב אברברכנה לעניין הברכות של חג הסוכות לא קשורים לוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל לעניין הברכות של קידוש בליל שבת. אמר לך רב, ענה, אני, לא אני לא רק אומר כמו בית שמאי שסוברים, קודם לברך מקדש שבת ואחר כך בורא פרי הגפן, אלא ענה דאמרי אפילו לבית הלל, אני יכול להסתדר גם עם דעתם של בית הלל. עד כאן לא קאמרי בית הלל הטעם, שמברכים קודם על היין ורק אחר כך ברכת היום, אלא שהיין, חוץ מזה שברכת היין תדירה, יש כאן טעם נוסף. שהיין גורם לקידוש אשר תיאמר. זאת אומרת, אם לא שהיה כאן יין, לא היינו עושים קידוש, כי כבר קידשנו בתפילה. אז לא היינו אומרים את הברכה של הקידוש אם לא שהיה לנו יין או לחם. אבל הכא, לעניין לישב בסוכה, אי לאו זמן. אם הוא לא מברך שהחיינו, למה הוא לא מברך שהחיינו? או כשהוא בנה את הסוכה הוא בירך שהחיינו? יש אומרים שכשהוא בונה את הסוכה הוא יכול לברך שהחיינו וגם לפי איך שאנחנו פוסקים שמברכים שהחיינו על הכוס בליל חג הסוכות, ליל יום טוב ראשון של חג הסוכות עדיין, את ברכת שהחיינו מברכים רק בסעודה הראשונה, להישב בסוכה מברכים גם מחר בבוקר וגם בכל ימי חול המועד שאז לא מברכים שהחיינו אז אם כן, אי לאו זמן מלא אמרינן סוכה וכי לא, אם לא מברכים שהחיינו לא מברכים להישב בסוכה בוודאי שהם לפעמים לשב בסוכה למרות שלא מברכים שהחיינו ולכן אני סובר שצריך לברך קודם כל להישב בסוכה ואחר כך שיחיינו כי זה חיובו של היום. ורב אבר בר חנה גם כן אמר לך, אני לא אומר דווקא כמו בית הלל. ענדה אמרי אפילו לבית שמאי, אני מסתדר מצוין גם עם דעתם של בית שמאי. עד כאן לא אמרי בית שמאי הטעם שמברכים קודם על הקידוש ואחר כך על היין. אפילו שברכת היין תדירה כי יש עוד טעם, אלא שהיום גורם ליין שיבוא. אם לא שיש את ברכת היום, לא היינו מביאים יין. לכן מברכים קודם כל על היום ואחר כך על היין. אבל האחה, לעניין סוכה, אי לאו סוכה, אם הוא לא יושב בסוכה. אדם שפטור מהסוכה, למשל הולכי דרכים, שפטורים מן הסוכה, מגיע חג הסוכות, מה אם לא יברכו שהחיינו? בוודאי שיברכו. מי לא אומרים על זמן? בוודאי שאומרים שהחיינו. אז אם כן ברכת שהחיינו לא תלויה דווקא בברכה של יישב בסוכה, לכן יכול להיות שבית שמאי גם כן מודיעים שכל שקודם נברך שהחיינו ורק אחר כך ניישב בסוכה. אז אם כן ראינו את השלוש דוגמאות שיש דבר שהוא חיובו של היום ויש את הדבר שהוא תדיר יותר. מה קודם? אז היה פה ויכוח בין רב לרב לרב אברבר חנה לעניין הברכות של סוכה ושהחיינו היה את הוויכוח בית שמאי ובית הלל לעניין קידוש היום ובורא פרי הגפן. עכשיו, אומרת הגמרא נען, אולי מהמשנה שלנו, ששם הבאנו את הדוגמה הראשונה לגבי בעצרת, בחג השבועות, שיש גם לחם הפנים וגם שתי הלחם, אומר לו, מה קודם הוא אומר? אי להחמצה שזה לחם הפנים שיש כל שבת, שזה תדיר, ורק אחר כך אי לך קח את שתי הלחם שמביאים אותם רק בחג השבועות, מה אתה רואה, מה קודם? חיובו של היום או מה שתדיר? ואחד חמץ, עיקר! שתי הלחם זה חיובו של היום, של חג השבועות. ומצע תפל, זה לא חשוב דווקא לחג השבועות, זה כל שבת מביאים את זה. וקטעני, בכל זאת, כתוב במשנה, אילך קודם כל מצע, הדבר התדיר, ורק אחר כך אילך חמץ, אז אתה רואה שהדבר התדיר קודם. אם כן, טיוב תדיריו. יש מכאן פרחה לכאורה לדבריו של רב, כי אתה רואה שמקדימים קודם את, את לחם הפנים שהם תדירים כל שבת, לפני שתי הלחם שהם חיובו של היום. אמר לך רב, נכון, באמת מכאן יש ראייה שהדבר התדיר קודם, אבל יש בזה ויכוח, תנאי היא, יש דעה שחולקת על המשנה שלנו, דעתו של אבא שאול, לתניא. לפי דעת חכמים, כמו שאמרנו במשנה, קודם אומרים אילך לך מצה ורק אחר כך אילך חמץ. אבא שאול אומר בדיוק להפך, קודם אילך חמץ, קודם שתי הלחם, שזה חיובו של יום של חג השבועות, ורק אחר כך אילך לך מצה שהוא לא חיובו של יום, ולכן מביאים אותו אחר כך. דרש רב נחמן ברב חיסדא, אתם שואלים אותי מה פסק ההלכה? לא כדברי רב. ואמר קודם ליישב בסוכה ואחר כך זמן, אחר כך שהחיינו, לא. אלא קודם זמן, קודם שהחיינו ואחר כך סוכה. כמו רבא ברבר חנא. -בר אבל אנחנו לא פוסקים ככה. אלא, ורבששת בריידר אבידי אמר, קודם כל סוכה, ליישב בסוכה, ורק אחר כך זמן, רק אחר כך שהחיינו. והילכתה באמת ככה הלכה למעשה, קודם כל מברכים סוכה, ליישב בסוכה, אחר כך זמן, אחר כך שהחיינו, באמת ככה נוהגים. ליל, יום טוב ראשון של חג הסוכות, בזמן הקידוש מברכים את הברכות של הקידוש, בורא פריאה, גפן, גפן, אחר כך את הברכה מקדש ישראל והזמנים, אחר כך מברכים להישב בסוכה, ורק בסוף מברכים ברכת שהחיינו. משנה למדנו את הרשימה של הקורבנות, שרק המשמר שהוא זמנו לעבוד בשבוע הזה, הוא אז מקריב את הקורבנות האלה. ולא כל המשמרות. נכון, כל המשמרות באים לעבוד ברגל, זה נכון, אבל את העבודות שקשורות ל לימות החול, שלא קשורות דווקא לחג, מקריבים למשמר שזמנו קבוע. דיברנו על קורבנות התמידים, ואז המשנה אמרה, משמר שזמנו קבוע וכולי, הוא מקריב, הוא שאר קורבנות ציבור. ואמרנו שהגמרא תאמר מה זה בא לרבות, להטויי מאי, להטויי שני קורבנות מאוד מאוד קדושים. קודשי קודשים, פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים קוראים להם בפרק של איזו מקומן במסכת זבחים שהרבה נוהגים לומר את זה לפני תפילת שחרית זה פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, אחד מהם זה פר העלם דבר של ציבור שהוא הקורבן שפותח את מסכת אוריות פר העלם דבר של ציבור מדבר כשבאים הסנהדרין ונותנים הוראה לציבור רבותיי התעוררה כאן שאלה בבית הדין של הסנהדרין, מה הדין לגבי סוג של חלב, סוג של שומן מסוים, בבימה. לא ברור האם זה חלב או שומן, האם זה אסור באכילה, האם זה מותר באכילה. בטעות עוררו הסנהדרין על חלב שהוא שומן, שהוא מותר באכילה. בסוף התבררה הטעות. ואז, בית דין חוזרים בהם. הציבור הלכו, שאמרו לבית הדין, לא הפסידו. אבל בית הדין צריכים לתקן את מה שהם... תהו, מה עושים? מביאים קורבן מיוחד. פר העלם דבר של ציבור. מביאים פר על זה שנעלם דבר מעיני העדה, מקריבים את זה. זה פר שהולך כולו לשריפה, שום חלק ממנו לא נאכל. בשונה מחטאות האחרים, שהכוהנים אוכלים והבעלים מתכפרים. הפר הזה כולו נשרף, זה אחד מהפרים הנשרפים. וכן, שאירי עבודה זרה. עם אותו סיפור בדיוק, שהסנהדרין... באים ומכריעים בשאלה, ובטעות הם הכריעו בצורה לא נכונה, רק מה? שהטעות שלהם הייתה בענייני עבודה של עבודה זרה. על עבודה מסוימת, האם היא נחשבת איסור לעבוד בצורה כזאת את העבודה הזרה או לא? והם טעו תורה שזה לא איסור, וכולם הלכו עשו על פיהם. בסוף מה התברר שזה באמת כן נקרא עבודה זרה. אז צריכים להביא, בנוסף לפער, מביאים גם שעיר, שעירי עבודה זרה, שזה אחד משעירים הנשרפים. שהקורבנות האלה, קורבנות ציבור שלא קשורים בכלל לחג הסוכות, לא קשורים לחגים, לחג הפסח, חג השבועות, קשורים לימות החול, ולכן את העבודות האלה עושים המשמר שזמנו קבוע. דבר נוסף שמקריב משמר שזמנו קבוע, אמרה המשנה, הוא מקריב את הכל. הכוונה את הכל, מה עוד זה בא לרבות? להטויי מאי להטויי קיץ המזבח. אנחנו בסוף הסעודה אוהבים שמביאים לנו גלידה, איזה קומפוט, איזשהו קינוח. המזבח גם כן מקבל לפעמים מה שנקרא מנה אחרונה. קציות, פעם היה קציות, הכוונה תאנים, משהו מתוק. קיץ המזבח זה מלשון קציות של המזבח. מתי שמגיעים לא הרבה אנשים לבית המקדש, זה יכול להיות, למשל, חורף מושלג מאוד. ירושלים זה יכול להיות מזג אוויר קפוא. אנשים קשה להם לעלות לירושלים, קשה להם לעלות לירושלים. מאוד מעניין שכל שלושה הרגלים הם די בקיץ, הם לא בחורף. זאת אומרת, זה זמנים שעוד אפשר להגיע לירושלים. אבל בשיא החורף קשה להגיע לירושלים, קשה להגיע לבית המקדש. אם הגיע יום כזה שאין קורבנות כמעט. שימו להקריב קורבן תמיד של שחר, זהו. אף אחד לא בא להביא קורבנות. נו מה יהיה? המזבח לא יעבוד? לא, לא יהיה קורבנות לגבי המזבח, לא, זה גנאי, גנאי למזבח שיעמוד בטל. אז מביאים קורבנות מיוחדים, קורבנות עולות נדבת ציבור, ומקטירים על גבי המזבח עוד ועוד ועוד, מתרומות מיוחדות שהציבור היו מביאים בכל מיני סוגי זמנים, כל מיני סוגי מצבים, ואת הקורבנות האלה היו מקריבים ממשמר שזמנו קבוע. משמר שזמנו קבוע גם אם מקבל את האור של הקורבנות עולה, זה קורבן עולה, זה בשר אין מה לאכול, כי כולו מוכתר על גבי המזרח, אם מקבלים את האור של הקורבנות האלה. נעסוק בעזרת השם במשנה האחרונה במסכת סוכה, שמחה לגומרה של תורה. משנה שלפנינו ממשיכה לעסוק בחלוקת לחם הפנים שהם מחלקים לכהנים. במהלך המשנה נראה שבשבת רגילה זה היה זמן של חילופי משמרות. העבודות הראשונות של השבת עשו המשמר היוצא שעבדו שבוע שעבר והעבודות האחרונות של השבת עשו משמר הנכנס שהולכים לעבוד שבוע הבא לחם הפנים הם מקבלים שניהם מחלקים את זה בין שתי המשמרות אם היה חל שבת ביום טוב או בחול המועד שאז כל המשמרות עובדות בבית המקדש הם מחלקים את הלחם הפנים בין כל המשמרות אבל אם זה שבת יום טוב הסמוך לשבת יום טוב סמוך לשבת יום טוב ואחר כך שבת, או שבת ואחר כך יום טוב. בין מלפניה, בין לאחריה, בין לפני שבת, בין אחרי שבת. מה פירוש? יש שתי אפשרויות להסביר את המשנה. בהתחלה הגמרא הייתה סבורה לומר שבין מלפניה, הכוונה שהיום טוב לפני שבת. היום טוב הראשון הוא לפני שבת. ושבת יוצא יום ראשון של חול המועד סוכות. ומה זה הכוונה לאחריה? שיוצא שמחת תורה אחרי שבת. ששבת זה היה הושענה רבה. יום לפני שמחת תורה. שמחת תורה זה מוצאי שבת. והגמרא תדחה שלא יכול להיות שזה הכוונה. כי אם כן יוצא ששבת זה בחול המועד. זה שבת חול המועד, ובשבת חול המועד ודאי שכל המשמרות שוות. זה שבת שבתוך החג, שראינו במשנה הקודמת, שכל המשמרות שוות בחלוקת לכם הפנים. ולכן הגמרא מעמידה שהכוונה בין מלפניה, בין ששמחת תורה זה לפני שבת. שבת זה כבר יום חול, אחרי שמחת תורה. זאת אומרת, אפילו שזה שבת רגילה, מכיוון שהיא אחרי שמחת תורה, שהיום טוב היה מלפני שבת, ובין מלאחריה, דהיינו שבת, ואחר כך ביום ראשון. מוצאי שבת, יום ראשון, זה היום טוב הראשון של חג הסוכות, זאת אומרת שזה שבת לא, לא בתוך החג. בכל זאת היו כל המשמרות שוות בחילוק לחם הפנים, למרות שזה לא הרגל. אבל מכיוון שזה שבת שסמוכה לרגל, כל המשמרות מקבלים חלק בלחם הפנים. כמו שבת שבתוך הרגל. אם שבת היא לא סמוכה ממש לחג, אלא יש שבת, יום חול, ואחרי זה חג. או חג, יום חול אחד, ואחר כך שבת. חל להיות יום אחד להפסיק בינתיים, למשל. שבת, אחר כך יום ראשון, והחג הוא ביום שני. או, החג הוא ביום חמישי, אחר כך יש לך את יום שישי שהוא יום חול, אחר כך שבת. אז, לא חילקו שווה בשווה כל המשמרות, למה? כי יכלו לחזור הביתה. ביום חול שבאמצע, לא חייבים להישאר בירושלים כל המשמרות. לכן, בכל זאת תקנו חכמים שהמשמר שמתעכב, שעדיין לא חזר הביתה, כי זה היה צפוף ככה, היה לו יום אחד לחזור הביתה, הוא העדיף להישאר בירושלים כבר לשבת. גם יקבלו, אבל יקבלו קצת. משמר שזמנו קבוע היה נוטל עשר חלות, דהיינו חמש חלות למשמר היוצא וחמש חלות למשמר הנכנס. והמתעכב, הכהנים משאר המשמרות שלא חזרו עדיין הביתה כי היה להם קושי יום אחד הם העדיפו להישאר בירושלים לשבת הוא, המשמרה הזאת, נוטל שתיים, מתחלקים בין שתי החלום, בין שתי הלחמים. ובשאר ימות השנה, כל שבת רגילה, לא קשורה לרגל, המשמר הנכנס לפי דעת חכמים היה נוטל שש לחמים מלחם הפנים, המשמר היוצא גם היה נוטל שש, רבי יהודה חולק, הוא אומר שהמשמר הנכנס היה נוטל יותר, היה נוטל שבע לחמים. והיוצא היה נוטל רק חמש לחמים, הגמרא תבהר למה. איפה היו מקבלים את לחם הפנים? היו מתחלקים משמר הנכנס ומשמר היוצא. הנכנסים, המשמר שבאים לעבוד שבוע הבא, הם היו חולקים את לחם הפנים בצפון של בית המקדש, שזה המקום החשוב יותר, כמו שהקורבנות קודשי קודשים שחיטתם בצפון. והמשמר היוצא, הכוהנים היוצאים, היו מתחלקים בצד דרום. זה המקום הפחות חשוב. למה? כי זה שבא, הוא חשוב יותר. המפרשים לומדים מהמשנה הזאת, שרואים מפה, שזה שבא לעבוד, זה שבא לעשות את העבודה, הוא יותר חשוב מזה שסיים. פלאי פלאים. אנחנו עכשיו עושים סיום על מסכת סוכה, צריך לדעת. מיד אחרי שמסיימים את מסכת סוכה, צריך ישר טרף ומיד להתחיל מסכת אחרת, מסכת ביצה. למה? כיוון שמי שמתחיל הוא החשוב. להתחיל מיד. ככה רואים פה. יש משמעות מיוחדת לזה שאדם בא להתחיל עכשיו לעשות עבודה, למה? הוא קבל עליו עול מלכות שמיים. כולם שואלים, אנחנו יודעים שביום הכיפורים, בקריאת שמע, זה הפעם היחידה בשנה, שאת הפסוק שאומרים אחרי ישמע ישראל לשם אלוקינו השם אחד, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אומרים את זה תמיד בלחש. ביום הכיפורים זה הזמן היחיד בשנה שאומרים ברוך שם בכל. מסבירים למה? כיוון שאיזה שיר של המלכים, ולא נאה לומר את זה בקול, ככה מבארים. אבל ביום הכיפורים שאנחנו בתענית, אנחנו דומים למלאכים, עומדים בתפילה, דומים למלאכים, לכן אפשר לומר ברור שהם כל מלאכותו לעולם ועד בקול. השאלה הגדולה היא, מתי אין בן אדם יותר בתענית? תחילת יום כיפור או בסוף יום הכיפורים? תחילת יום הכיפורים האנשים עדיין שבעים מהמצווה המיוחדת לאכול בתשיעי לחודש תשרי. אנשים שבעים לגמרי. דשנים ורעננים יהיו. אז למה? במה הם בדיוק דומים למלאכים? במוצאי יום הכיפורים, כשכולם נראים שדופי קדים, אחרי יום שלם של תענית, אז הם נראים כמו מלאכים. אז שיאמרו ברוך שם כל מלאכותו לעולם ועד. והפלא הגדול שזה בדיוק להפך. תחילת יום הכיפורים אומרים ברוך שם בקול, ובמוצאי יום הכיפורים אומרים את זה בלחש. רואים מפה גם כן את אותו רעיון. כשבן אדם מקבל עליו עוד מלכות שמיים, עכשיו אני הולך לקבל על עצמי את התענית של יום הכ אז הוא באמת כמו מלאך, אבל במוצאי יום הכיפורים שכשכבר חושבים על האוכל שאיתו הולכים לשבות את הצום, איפה המחשבה של האדם נמצאת באותו זמן? באוכל, בסעודה, אז זה כבר לא מלאך. אדם שחושב על אוכל הוא לא נקרא מלאך. אדם שחושב על צום הוא מלאך. אדם שחושב על אוכל הוא לא מלאך. אותו דבר גם פה. אלה שבאים לעבוד בבית המקדש, הנכנסים, הראש שלהם עכשיו אנחנו הולכים לעבוד בבית המקדש. מגיע להם. לעבוד בצפון, לעמוד במקום של קודשי הקודשים. אבל, אלה שיוצאים, לאן אתה עכשיו הולך? לשדה, לכרם, הראש שלו נמצא בשדה ובכרם, הוא יעמוד במקום הפחות חשוב, הוא יעמוד בדרום. המשנה כאן מציינת דבר עצוב, הייתה משמרה שהייתה נקראת משמרת בילגה, והיא הייתה, אה, קיבלה שלושה עונשים. איזה שלושה עונשים? עונש ראשון, לעולם חולקת בדרום. גם כשהיא נשמר הנכנס, היא לא מקבלת את החלוקה בצפון כמו המקום המש... החשוב, אלא בדרום. וטבעתה קבועה. מה זה טבעת? לפי רש"י, מבארים בדעתו של רש"י, שקודם כל זה אין הבדל בין רש"י לבין ראש לבין רמב״ם, כולם אומרים אותו דבר. הטבעות, זה... זה... המקום שלהם היה, היה הרי את העזרה, בצד שמאל היה את המזבח, אני מדבר צד שמאל, זה כשהאדם עם הפנים לקודש הקודשים. אז בצד שמאל זה המזבח, בצד ימין היה טבעות על הקרקע של העזרה. למה היו משמשים הטבעות האלה? שהיו מכניסים את הקורבן וככה היו נועלים אותו שאי אפשר לשחוט את הקורבן. היו שם 24 טבעות כנגד ה-24 משמרות. לפי ד... דת רש"י מבארים שהטבעת הייתה עשויה בצורה כזאת שזה לא היה עיגול שלם, כמו חישוק שלם, אלא זה היה כמו חצי עיגול, אולי קצת יותר מחצי עיגול. וזה היה עשוי בצורה כזאת שהפתח היה תמיד למעלה והיה אפשר לסובב אותו מתחת לרצפה הם ומכניסים את הקורבן כשהפתח היה למעלה ואז הם מסובבים את הטבעת בתוך הקרקע ככה זה היה מסתובב פנימה לתוך הקרקע ואז הוא היה ננעל ככה הקורבן יש מבארים בדעתו של הראש שהטבעת הזאת הייתה חצי טבעת חצי אחד היה קבוע בקרקע וחצי שני היה נפתח ונסגר ואז היו פותחים וסוגרים בכל אופן היו 24 טבעות באזהרה לכל משמרה ומשמרה. הטבעת של בילגה הייתה קבועה, לא היה אפשר להשתמש בה. וכל פעם כשאתה צריכה להקריב קורבנות, הייתה צריכה לבקש טובה ממשמרות אחרות. זה סוג של גנאי. וחלונה, היו גם 24 חלונות. מה זה חלונות? תאים כאלה. זה היה, יש הרי את הבית מקדש באזהרה, יש שם את האולם וההיכל, קודש הקודשים, המבנה הגבוה הזה. שזה בצד מערב. כשאני כשנראה מכנס לבית מקדש ממזרח למערב, הוא פונה ימינה, אז באמת, במקום להיכנס לתוך האולם, הוא פונה ימינה בצד האולם, האולם היה קצת יותר רחב מההיכל. אז אתה פונה ימינה לכיוון העולם, אתה, אתה פונה, מסובב, מקיף את האולם, ואז כשאתה עובר את האולם, ההיכל זה מקום קצת יותר צר. שמה, בפינה ההיא, אתה מסתובב לכיוון לכיוון מזרח בחזרה, לכיוון הפתח, ואתה, בצד ימין שלך זה ההיכל, וקדימה זה המקום שהאולם היה יותר רחב מההיכל. מי שרוצה יכול לראות, יש תמונות של בית המקדש שיבין על מה מדובר. בפרט אפשר לראות את זה בהוצאה של מטיב תא, את זה כאן על המקום שלנו, בדיוק באיזה מקום מדויק היה המקום של אותם תאים. היה שם 24 תאים, שם הם מכניסים את הסכינים של השחיטה של כל המשמרות. לכן האולם גם היה, נקרא, היה שם חלק שנקרא בית החליפות. חליפות זה מלשון חלף, חלף זה סכין, כי יש שם את התאים המיוחדים לשים את הסכינים של הכוהנים. החלון של משמרת בילגה, החלונה הייתה סתומה. שלא הייתה יכולה להשתמש עם אותו חלון, הייתה צריכה להשתמש עם חלונות של אחרים, זה גם כן היה גנאי בשביל אותה משמרה, והגמרא תבהר מה הסיבה שכנסו את המשמרה הזו. כאן הגמרא מבארת את מה שהסברנו בתחילת המשנה. המשנה אומרת יום טוב הסמוך לשבת, בין מלפניה בין מלאחריה. גם כן היו כל המשמרות שוות בלחם הפנים. מה הכוונה מלפניה ומלאחריה? מה עם מלפניה ומה עם מלאחריה? אילם, לא, אם תרצה לומר שמדובר פה בחול המועד עצמו, לפניה יום טוב ראשון, הכוונה שיום טוב ראשון הוא, לפ... הוא לפני שבת. זאת אומרת מוצאי יום טוב ראשון זה שבת. יום טוב ראשון היה ביום שישי, ושבת זה שבת יום ראשון של חול המועד סוכות, ו... ולאחריה הכוונה... יום טוב האחרון, הכוונה ששמחת תורה היא אחרי שבת, דהיינו ששמחת תורה חל ביום ראשון, דהיינו ששבת זה היה היום השביעי של חול המועד סוכות, דהיינו יום הושענר רבה, אז אם כן, אין פה שום חידוש שכל המשמרות שוות, זה שבת שבתוך החג, מה זה חג? חג זה גם חול המועד, כל המשמרות היו בבית המקדש בחג הסוכות. גם ביום טוב וגם בכל המועד, בוודאי שכולם מקבלים מלחם הפנים. אלא מה הכוונה לפניה? הכוונה בימו... שזה לא היה בחג הסוכות, אלא יום טוב האחרון היה לפני שבת. דהיינו, שמחת תורה היה ביום שישי, ואחרי זה שבת. ואז שבת זה לא בתוך החג. ומה הכוונה לאחריה? הכוונה יום טוב ראשון אחרי שבת. שהיה שבת, מצאי שבת זה יום טוב ראשון, אז השבת היא לא הייתה בחג הסוכות. ולמרות שזה לא חג הסוכות, כל המשמרות היו שוות. מה הייתה מה? כיוון דאני מקדמי, כיוון שהם באו מוקדם, ואני מאחרי, האחרים באו מאוחר, למה אבל הם הגיעו מוקדם או מאוחר? בגלל החג. הם לא יכולים להגיע בחג עצמו, הם לא יכולים לנסוע בשבת. אז זאת אומרת שזה שהם נמצאים פה בשבת זה בגלל החג. או ששבת לפני החג, או ששבת אחרי החג, מה הסיבה שהם באו לפני שבת? הם באו בשביל החג, הם לא יכולים לבוא בשבת. ואם שבת היא אחרי החג, הם לא יכלו לחזור בשבת. אז הם נשארו כבר לשבת גם כן. תקנו רבנם מעילתא, תקנו להם דבר, שהם יחלקו בשווה. כי היכי דיני בעד בעדי הדדי, כדי שהם יאכלו מלחם הפנים ביחד. למדנו במשנה, שאם חל יום אחד להיות ביניהם, דהיינו שלמשל, החג היה ביום חמישי, אחרי זה יש לך את יום שישי שהוא יום חול רגיל, ורק אחר כך שבת. או שהח שני, היה לך שבת, אחר כך יום ראשון, יום רגיל, יום שני זה חג. אז משמר הנכנס היה, את כל המשמרות הם מקבלים רק שתי לחמים, והמשמרות שעובדים באותה שבת, הם מקבלים עשרה לחמים. עכשיו, אחרי זה המשנה הביאה נידון, מה קורה באופן כללי, סתם כל שבת רגילה? יש את המשמר שעבד שבוע שעבר, ויש את המשמר שעובד שבוע הבא, בשבת הם עבדו ביחד. כמה מקבלים כל משמרה ומשמרה? לפי חכמים. משמר הנכנס מקבל ח... שישה לחמים, ומשמר היוצא מקבל שישה לחמים. רבי יהודה אומר לו, משמר הנכנס נוטל שבע לחמים, ומשמר היוצא נוטל רק חמש לחמים. שואלת הגמרא למה? למה משמר הנכנס מקבל שני לחמים יותר? ואנה תרתי מה הבידתיו? אמר רבי יצחק, בשכר אגפת דלתות, כי הם סוגרים את הדלתות, אלה ש... שהיו שבוע שעבר בבית המקדש, משמר היוצא, פתחו את הדלתות של ההיכל בבוקר. עכשיו, באמצע שבת הם יצאו. באו משמר הנכנס. ומי יסגור את הדלתות? משמר הנכנס. הם סוגרים את הדלתות שהם לא פתחו. משמר הנכנס פתח. מה אנחנו צריכים לסגור? בשכר זה הם מקבלים עוד שתי לחמים. מה זאת אומרת? קודם כל, מה כל כך קשה לסגור דלתות שמגיע על זה שתי לחמים? וחוץ מזה, אל תשכח, אתם סגרתם את הדלתות, אבל מי פתח את הדלתות? מי אמר שצריך לקבל שכר על סגירת הדלתות יותר מאשר על פתיחת הדלתות? אז באמת, המאירי, שהוא אחד הראשונים, בדף נ"ה עמוד ב' מבאר, שמשמר נכנס, הם היו מגיעים כבר בכניסת השבת. מעט בבוקר בכניסת השבת הם כבר היו בבית המקדש. הם היו כל יום השבת בבית המקדש. גם בזמן שמשמר היוצא פתחו את הדלתות, הם היו שם משמר נכנס, רק הם לא פתחו. והם נשארו כל היום. לעומת זאת, משמר היוצא, הגיעו בבוקר, פתחו את הדלתות, עשו את העבודות שהם צריכים לעשות, מה, מה תגיד את ההמשך, בהמשך שהם היו מקריבים קורבן תמיד של שחר, ו... ואת הקורבן המוסף, את המוספים. עשו את העבודות שלהם והלכו הביתה, עזבו את בית המקדש, לא נשארו בבית מקדש בזמן של נעילת הדלתות. אז אם כן יוצא שביום שבת משמר הנכנס היה פה כל היום, משמר היוצא היה פה רק בבוקר. לכן מקבלים משמר הנכנס שתי לחמים יותר. ברבנו אליקים על מסכת יומא, דף י"ז עמוד ב', משמע ממנו הוא כותב ש... יש שבח מיוחד למשמר הנכנס. למה הם נועלים את הדלתות? הם בכלל לא אמורים עדיין להיות בבית המקדש. הרי איך הולך החלוקה? כל שבוע עובדת משמרת אחרת. מיום ראשון עד שבת זה משמר אחד. נאמר יהוא יריב. מראשון הבא עד שבת הבאה אמורים להגיע משמרת יהוא ידע. למה בשבת כבר נמצאים משמרת יהוא ידע? הם נמצאים פה בזמן שזה עדיין לא המשמרה שלהם, הם הקדימו לבוא. מחביבות העבודה, הם לא צריכים בכלל לנעול את השערים, זה לא הזמן שלהם עדיין להיות בבית המקדש, הם, הם צריכים להיות מיום ראשון עד שבת. זה שהם הגיעו כבר ביום... בשבת, זה שהם הגיעו שבת קוד, לפני יום ראשון, אז נראה מדברי הרבינו אליקים שעל זה הם מקבלים עוד שתי לחמים. זאת אומרת שבן אדם מחבב את העבודה, לא בורח מיד ברגע הראשון שאפשר לברוח, ומשתדל להקדים כמה שיותר, זה מראה על החביבות שיש לו לעבודה. ועל זה לבד מגיע להם עוד שתי לחמים, שזה באמת לא דבר פשוט. להקדים, לאחר. אנשים בדרך כלל אוהבים להגיע קצת מאוחר, ולצאת קצת מוקדם. שמגיעים יותר מוקדם, ונשארים עוד יותר מאוחר, זה באמת דבר שהוא נדיר, מגיע להם על זה שבח מיוחד. שואלת הגמרא, רגע, רגע, כל שבוע זה היה הולך ככה? ש... שהמשמר היוצא היה מפסיד שתי לחמים? המשמר נכנס היה מרוויח את זה? ונאמה לא... לידל בדל. דהיינו. תבטלו את החוק הזה. בואו ונחליט שאנחנו מוותרים על זה שאנחנו מקבלים שכר, על זה שאנחנו נועלים את הדלתות, ואתם תוותרו את זה לנו. קיצור, כל המשמרות, הרי בסופו של דבר משמר הנכנס, אה, אה, בואו לא נשכח, ששבוע הבא הם גם כן הולכים להיות משמר היוצא. ואז הם יקבלו שתי לחמים פחות. בשביל מה זה? בשביל מה הם צריכים את זה? בואו נבטל את התנאי הזה. כולם מקבלים שווה ושווה ונגמר הסיפור. בסופו של דבר כולם מקבלים 12 לחמים. רק מה, אתה אומר שבשבוע שעבר קיבלנו שבע, בשבוע הבא נקבל חמש. עזוב, לא, בוא נקבל שש השבוע, ושש שבוע הבא, ונגמר הסיפור. אמר אביי, מה אתה לומד מכאן? בוצינה, דלעת קטנה, טבע מקרא, יותר טובה מדלעת גדולה. מה פירוש? בוודאי שדלעת גדולה עדיפה, אבל דלעת קטנה עכשיו, עדיף מאשר דלעת גדולה מאוחר יותר. אמר רב יהודה, הוא בא לחדש חידוש והגמרא דוחה את החידוש ובמוספים חולקים דהיינו, האור של הקורבנות מוסף חולקים, המשמר הנכנס והמשמר היוצא כל אחד מקבל חלק מהאורות האלה הגמרא דוחה את זה רק לחם הפנים חולקים המשמרות, שתי המשמרות בשווה, באורות של הקורבנות מוסף הם לא חולקים מה הראייה? מי טבעי כתוב משמרה יוצאת, מה היא עושה? תמיד של שחר וקורבנות המוספים. משמרה נכנסת, מה היא עושה? תמיד של בין הארבעים ובזיחין. בזיחין זה היה שתי כפות עם סממן שנקרא לבונה, שהיו מונחים על השולחן שהיה עליה את לחם הפנים. יש כלל, כשאתה בא... דבר של קודשים, אתה רוצה לאכול חלק ממנו, יש חלק שחייב להיות לגבוה, לקדוש ברוך הוא. לחם הפנים כולו נאכל הכוהנים. איזה חלק מקטירים על גבי המזבח? את אותם שתי כפות בזיכי הלבונה. מתי היו מקטירים את בזיכי הלבונה? בשבת. מי היה מקטיר את בזיכי הלבונה? משמר הנכנס. כך כתוב. לא כתוב כאן שהיו חולקים את המוספים. המוספ... ואילו מוספים חולקים לא קטני. שירות הגמרא, ומה מה, כן חולקים, לא כתוב פה שום דבר שחולקים. תנא בחלוקה לא קמאירי, התנא הזה דיבר על העבודה. מה, איזה עבודה עושים המשמר היוצא, ואיזה עבודה עושים המשמר הנכנס. אמר רבא, כן, אבל יש לי ברייטה, ששם כתוב גם כן שהיו חולקים את לחם הפנים. והתנא דבייר שמואל דמאירי בחלוקה, הוא כן דיבר על החלוקה של, של לחם הפנים. ובמוספים חולקים לא קטני, כת לא כתוב שהיו חולקים באורות של הקורבנות מוספים. דייתן על ידי משמרה יוצאת, היא הייתה עושה את התמיד של שחר ומוספים, משמרה הנכנסת הייתה עושה את התמיד של בן הארבעים ובזיחין, ואז פה כתוב גם כן את החלוקה, היו ארבעה כהנים היו נכנסים שם, שניים ממשמר זו נאמר ממשמר היוצא, ושניים ממשמר זו נאמר ממשמר הנכנס, והם היו חולקים לחם הפנים. ולא כתוב שהיו חולקים באורות של הקורבנות מוספים, ואילו במוספים חולקים לא קטן. למרות שהברית הזאת היא כן מדברת על החלוקה שהיו מחלקים בין שתי המשמרות. תיובטא דרב יהודה תיובטא, יש פה תשובה ניצחת, לדחות את דבריו של רב יהודה, שבאורות של הקורבנות המוספים הם לא היו חולקים, אלא מי היה מקבל אותם? המשמר היוצא, כי הוא היה עושה את העבודה בקורבנות המוספים. במשמה, במשנה למדנו שאלה שהיו באים לעבוד בבית המקדש, המשמרה של הנכנסים, הם היו חולקים בצד צ מה מיוחד בצד צפון? תנו רבנן, היחסים חולקים בצפון כדי שיראו שהם נכנסים כי זה הצד היותר חשוב כי קודשי קודשים שוחטים אותם בצפון של העזרה, אסור לשחוט אותם בדרום של העזרה, אפשר קורבן עולה, קורבן חטאת, קורבן אשם שעם קודשי קודשים חייבים לשחוט אותם בצפון של העזרה, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השן, דווקא בצד צפון יוצאים חולקים בדרום כדי שיראו שהם פחות חשובים שהם יוצאים במשנה למדנו בלגה לעולם חולקת בדרום. מי שרוצה לעשות סיום ברוב עם יכול להשאיר את הקטע הזה לסיום. מביאה הגמרא ברייתא שמבארת בטוב טעם ודעת מה הסיבה שכנסו את המשמרה, אחת מ-24 משמרות שנקראת בילגה כנסו אותה בשלוש כנסות, כמו שראינו. חולקת בדרום אפילו כשהיא נכנסת, כשהמשמרה נכנס. הטבעת שלה הייתה קבועה והחלון שלה היה סתום כמו שראינו במשנה. מה היה הסיבה שכנסו את המשמרה הזאת? תנו רבנן, מעשה באישה שקראו לה מרים. בת לאחד הכוהנים ממשמר בילגה, שבעוונותינו ולצערנו ושלא עלינו, המירה דתה, והלכה ונישאת לשרדיות אחד. מה זה שרדיות? זה שתי מילים, שר אדיוט, שר של האדיוטות, היא התחתנה עם שר ממלכי יוונים. כשנכנסו יוונים להיכל בזמן מתיתיהו כהן גדול, כל הסיפור של נס חנוכה, הייתה, דרך אגב, מאוד מעניין, מסיימים סוכה, יכולים להיכנס לעצבות, מה עכשיו, אחרי חג הסוכות, איזה חג יש? נחכה עד פסח? לא, יש לך מיד את חנוכה. הגמרא מיד מביאה פה את היוונים, מלכות היוונים, ותיזכר בכל הניצחון של יוחנן כהן גדול, שניצחו את היוונים, ואז היה לנו את חג החנוכה. בכל אופן, נכנסו היוונים להיכל, הייתה אותה מרים, מבעטת בסנדלה על גבי המזבח, לא עלינו. והיא אמרה, לוקוס לא לוקוס, לא זה ביוונית, זאב. זאב, זאב. עד מתי אתה מכלם המונם של ישראל על ידי הקורבנות שהקריבו על המזבח, והיא אתה עומד עליהם בשעת הדחק? ככה היא הייתה מחרפת ומגדפת. וכששמעו חכמים בדבר, קבעו את טבעתה. וסתמו את חלונה של כל המשמרה הזאת. תכף הגמרא תשאל, מה אשמים כל המשמרה? תעניש אותה. מסברים במפרשים, דברי יואל, למה... מה, מה, בסדר, נו, זו הייתה עבירה היחידה שעשו בכל, בכל התקופות, כאילו בסדר, היא היחידה שהמירה עדתה. למה דווקא... משמר, למה משמרת בילגר צריכה לסבול מאיזה אחת שהמירה את דתה, במשמרות אחרות אף אחת לא המירה את דתה שם? מבארים שהבושה שה, והחרפה שהיה באותה מרים בת בילגה שהלכה להסית ולהדיח אחרים אם היא לא, רוצ, לא, לא, לא מתאים ל, לרוב חוכמתה והתחכמותה לקיים תורה ומצוות בסדר אבל למה להסית ולהדיח אחרים? מה אם נכנסת בגאווה ושחץ למזבח ומבעטת ומתחילה לדבר דברים כאלה? להסית ולהדיח אחרים? זה כבר דבר שהוא חמור שבעתיים ושבעתי שבעתיים ועל זה הנישו את, את המשמרה תכף נזרא למה כל המשמרה ובכל אופן זה באמת סיבה שאפשר להעניש עונשים קצת יותר משמעותיים שלא, שלא נתנסה ויש אומרים למה כנסו את משמרת בילגה כי הם היו עצלנים משמרתו השואה לבוא תמיד היו מתעכבים לא היו באים בזמן ותמיד המשמרה שעבדה לפניהם שבוע קודם נכנס ישיביו אחיו עמו ושימש תחתיו בני ישיביו המשיכו לעבוד עד שהגיעו כל משמרת אה, בילגה. אז חלק ממשמרת בילגה כן היו מגיעים, אבל רוב, זה לא היה מספיק, היו צריכים משמרת ישיביו והיו צריכים עדיין להישאר לעזור לה, בהקרבת הקורבנות. כל כך מזלזלים בעבודה של בית המקדש, הם הגיעו מאוחר, לכן כנסו אותם. אף על פי ששכני הרשעים דרך כלל לא נסתכרו. כמו שכתוב, אוי לרשע, אוי לשכנו, אבל שכני בילגה הם כן נסתכרו. שבילגה לעולם חולקת בדרום, מה זה אומר? שהמשמרה שעובדת לפניה וישיביו, אחיו חולק בצפון, גם כשהוא נכנס, כי הנכנסים חולקים בצפון, וגם כשהוא יוצא הוא חולק בצפון במקום החשוב יותר. מה באמת הסיבה שלא אומרים פה את הכלל של אוי לרשע אוי לשכנו? אפשר לבאר, למה אוי לרשע אוי לשכנו? כי השכן היה צריך למחות ב... ב ברשע. יש לה לשכן גם כן תפקיד, אם יש לו שכן רשע, הוא צריך למלא את החסר. הרשע מחסיר מה, מהזכויות של המקום. אז כולם סובלים, חסר פה זכויות באותו מקום. אבל כאן, ישיביו, שהם היו השכנים של בילגה, הם מילאו את כל אותן זכויות שישיביו החסירו. אז אם כן לא היה חסר כאן זכויות בזכות ישיביו, הם מילאו וגם עשו את החלק, מה שהחסירו משמרת בילגה, אז לכן הם לא הפסידו, אדרבה הם זכו, הם, כי הם עשו לא רק את החלק של הזכויות שלהם, גם את החלק של הזכויות של משמרת בילגה. שואלת הגמרא, רגע, למה אתה מכונס את כל משמרת בילגה? אז בישלמה לפי ההסבר השני, למאן דאמר משמרתו שואה לבוא, אני מודיע כנסינה סינן לכולם משמר, רוב המשמר היה מגיע מאוחר, אז כנסו את, את המשמר כולו, אלא למאן דאמר שזה בגלל אחת שירדה מהדרך בגלל מרים בת בילגה שהמירה דתה משום בראטי, בגלל אחת מהבנות של משמרת בילגה, כנסינן ליה לדידי כל, קודם כל אתה כונס את האבא. הרי היא, בילגה לא עובדת בבית המקדש. מי עובד שם? אבא שלה. למה אתה כונס את האבא? אומרת הגמרא אמר אביי אין, כן? כי המעשים שלה מעידים על בית אביה. כי דאמרי אין שיהי, כמו שרגילים אנשים לומר, שותא, לשון דיבור, דיבור דה ינוקא בשוקא, מה שהילד מדבר בשוק. או דאבוה או דאמאי, ממי הוא קיבל את זה? או מאבא או מאמא. אז אם כן, אם היא ככה מדברת, סימן שהיא שמעה איך שההורים שלה מתלוננים כל הזמן על בית המקדש, אז זה מה שבסופו של דבר קרה. זאת אומרת, אם בן רוצה לגדל דורות ישרים ומבורכים, מה העצה? העצה היא לשבח את עבוד, עבודת השם, לשבח את עובדי השם. כתוב, אדם שמוקיר תלמידי חכמים, ירא מתלמידי חכמים, אוהב תלמידי חכמים, הוא זוכה שהילדים שלו, החתנים שלו, הוא בעצמו, יהיו תלמידי חכמים. זאת אומרת, אם בן אדם מדבר כל הזמן בבית בשבח של עבודת השם, אז בדרך כלל הילדים שלו גם כן ילכו בדרכיו. כמובן, אומרים שיש כזה פתגם, התפוח לא נופל רחוק מהעץ. זאת אומרת, אם העץ, דהיינו ההורים, הם צדיקים, אז התפוח גם כן יהיה תפוח טוב. הילד גם יהיה ילד טוב, אבל מה? רואים מציאות שלפעמים אנשים שלא כל כך הולכים בדרך של ההורים, הנה מי לנו יותר מאברהם אבינו שהיה לו בן ישמעאל, מי לנו יותר מיצחק שהיה לו בן עישיו, אפילו יעקב אבינו שהיה לו 12 שבטי עיקר, אבל לא כל צאצאי יעקב אבינו הולכים בדרך השם, אז מה תגיד? רואים שלפעמים כשיש רוח שאינה מצויה, יכול להיות שכן התפוח ילך חלילה רחוק מהעץ, אז אם כן, עדיין צריך הרבה תפילות ועדיין צריך הרבה רחמי שמיים, לא תמיד תמיד, אם יש בן לא בסדר, לא תמיד זה האשמה של ההורים, אבל מן הסתם צריך לומר שבאמת ידעו שההורים היו באמת מזלזלים, ולהורים כן הייתה אשמה במצב הזה של הבת שלהם. זאת אומרת, אם זה אשמה של ההורים זה עניין אחד, יש לפעמים שההורים עשו את שלהם במאה אחוז, שלחו את הילדים למוסדות שיוצאים מהמוסדות הזה באחוזים גבוהים, אנשים שומרי תורה ומצוות, אז הם עשו את שלהם, אבל אה, במקרה שיש חסר בהורים, אז באמת ההורים באמת, אה, יש, יש בהם איזשהו חלק בעניין של הילדים שלהם. שלא נדע. אבל עדיין הגמרא של בסדר, אז האבא, באמת אולי הענשת אותו, בגלל המעשים של הבת שלו, שהוא היה אשם בהן. אבל משום אבוה ואימי כנסינא לכל המשמרה, הרי כל משמרת בילגה הפסידו מכל הסיפור הזה. למה אתה צריך לקנוס את כל משמרת בילגה? אמר אביי, כן, אוי לרשע, אוי לשכנו. יש כלל אוי לרשע, אוי לשכנו. לכן כל משמרת בילגה הפסידו בגלל אותה המשפחה. וכדי שאתה יודע אוי לרשע אוי לשכנו, הגמרנו רוצה לסיים בדבר טוב, במידה טובה מרובה. טוב לצדיק, טוב לשכנו, שנאמר אמרו צדיק, צדיק אחד, כי טוב הוא טוב הצדיק, כי פרי מעלליהם יאכלו, הרבים יאכלו את פרי מעלליהם של הצדיק. זאת אומרת הוא התחיל בלשון יחיד וסיים בלשון רבים, ללמד אותנו, היחיד הוא צדיק והרבים אוכלים מהפירות המתוקים של אותו צדיק, טוב לצדיק, טוב לשכנו. אדרן הלך, פרק כחליל, וסליק עלה מסכת סוכה. אין שמחה כשמחת השלמות. השמחה הגדולה של מסכת סוכה, שתלווה אותנו בעזרת השם לכל ימי חיינו.